בפרשת השבוע, פרשת תולדות, מובא הפסוק כשרבקה הייתה מעוברת, כתוב והתרוצצו הבנים בקרבה. והתרוצצו הבנים בקרבה, יעקב ועשיו נאבקים זה עם זה. כתוב שכל התורה זה רמזים והתורה היא נצחית. ורבקה זה השכינה, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, והפסוק הזה בעיקר מדבר על הדור שלנו. שבהתרוצצו הבנים בקרבה, שבתוכנו מתרוצצים יעקב ועשיו. הרצון והקדושה יש בתוכנו, אבל יש בתוכנו גם עשיו. לכן האדם יכול בשמונה בבוקר להרגיש שהוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, ובתשע רוצה כבר לנסוע לתאילנד. ואמרתי את זה לפני כמה זמן למישהו, אז אמר לי, אם זה בתשע אני קונה את זה עכשיו. הבעיה שאני בשמונה ורבע כבר רוצה לנסוע לתאילנד. כל רבע שעה, פעם הלך, פעם גלח. זה נרמז בפסוק, בהתרוצצו הבנים בקרבה, שעובר עלינו מהפכות פנימיות מאוד מאוד חריפות, מן הטוב אל הרע בקיצוניות מאוד גדולה. כשאנחנו רוצים את הטוב, רוצים את הכי טוב, אבל גם הפוך. שבת שלום.